פרק י' וידבר אדוני אל משה לאמור, עשה לך שתי חצוצרות כסף, מקשה תעשה אותם, והיו לך למקרא העדה, ולמסע את המחנות, ותקעו בהן, ונועדו אליך כל העדה, אל פתח אוהל מועד. ואם באחת יתקעו, ונועדו אליך הנשיאים, ראשי אלפי ישראל. ותקעתם תרועה, ונסעו המחנות האחונים קדמה. ותקעתם תרועה שנית, ונסעו המחנות האחונים תימנה, תרועה יתקעו למסעיהם. ובהקהיל את הקהל, תתקעו ולא תריעו. ובני אהרון הכהנים, יתקעו בחצוצרות, והיו לכם לחוקת עולם לדורותיכם. וכי תבואו מלחמה בארציכם, על הצר הצורר אתכם, והרעותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם, ונושעתם מאויביכם. וביום שמחתכם ובמועדכם ובראשי חודשכם, ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל זבחי שלמכם, והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם. ויהי בשנה השנית בחודש השני, בעשרים בחודש, נעלה הענן מעל משכן העדות, ויסעו בני ישראל למסעיהם ממדבר סיני, וישכון הענן במדבר פרן. ויסעו בראשונה על פי אדוני ביד משה. ויסע דגל מחנה בני יהודה בראשונה לצבאותם, ועל צבאו נחשון בן עמי נדב. ועל צבא מטה בני יששכר נתלאל בן צוער, ועל צבא מטה בני זבולון אליהו בן חילון. והורד המשכן, ונסעו בני גרשון ובני מררי נושאי המשכן. ונשא דגל מחנה ראובן לצבאותם, ועל צבאו אליצור בן שדאור, ועל צבא מטה בני שמעון שלומיאל בן צורי שדאי, ועל צבא מטה בני גד אליסף בן דעואל. ונסעו הקהתים נושאי המקדש, והקימו את המשכן עד בואם. ונשא דגל מחנה בני אפרים לצבאותם, ועל צבאו אלישמע בן עמיהוד, ועל צבא מטה בני מנשה, גמליאל בן פדח צור, ועל צבא מטה בני בנימין, אבידן בן גדעוני. ונשא דגל מחנה בני דן, מאסף לכל המחנות לצבאותם, ועל צבאו אחי עזר בן עמי שדאי, ועל צבא מטה בני אשר, פגעיאל בן עוכרן, ועל צבא מטה בני נפתלי, אחי רע בן עינן. אלה מסעי בני ישראל לצבאותם, וייסעו. ויאמר משה לחובב בן רעואל המדייני, חותן משה, נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר אדוני, אותו אתן לכם, לך איתנו, והטבנו לך, כי אדוני דיבר טוב על ישראל. ויאמר אליו, לא אלך, כי אם אל ארצי ואל מולדתי אלך. ויאמר, אל נא תעזוב אותנו, כי על כן ידעת חנותינו במדבר, והיית לנו לעיניים. והיה, כי תלך עמנו, והיה הטוב ההוא אשר יטיב אדוני עמנו, והטבנו לך. ויסעו מהר אדוני דרך שלושת ימים, וארון ברית אדוני נוסע לפניהם דרך שלושת ימים לתור להם מנוחה. וענן אדוני עליהם יומם בנוסעם מן המחנה. ויהי בנסוע הארון ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. ובנוחו יאמר, שובה אדוני רבבות אלפי ישראל.